שלום וברכה, מסכת יבמות דף י, אנחנו מתחילים בשורה השנייה. ראשית נזכר בשאלתו של לוי לרבי בדף ת עמוד א, ששאל אותו מדוע המשנה אומרת שיש רק 15 עריות ולא 16. ועל כך ענה לו רבי, כמדומה לי שאין לו מוח בקודקודו, כי אם אתה מתכוון שהמשנה הייתה צריכה לדבר על אמו שהיא אנוסת אביו, הרי הדבר נתון במחלוקת, והמשנה לא הביאה מקרים שמנויים במחלוקת. ובדף ת עמוד ב הביא הגמרא את דברי רב יהודה אמריו וכן שנה רבחיה, שבכל הנשים שמנויות במשנה ניתן להגיד את הכלל הבא, שהאסורה לזה מותרת לזה ואסורה לזה מותרת לזה, ובמקביל אומרים שבאחותה שהיא הבימתה חולצת או מתייבמת. והביא הגמרא את דברי רספרה, שהעמיד את הכלל של רבחיה בכל המקרים של המשנה. ולפי זה שאלה הגמרא יוצא שהמשנה כן מביאה מקרה ששנוי במחלוקת על בסיס הכלל שאמר רבחיה. ותרצה הגמרא שכנראה רבי לא סובר את הכללים שאמר הבחייה, והמשנה לא הביאה מקרים שיש בהם מחלוקת, וזו הסיבה שלא מנו את אמו אנוסת אביו. הוא מביא עכשיו הגמרא שתי העמדות נוספות לשיטת רבי לפי דברי רבחייה. שרב עדה שקראו לו קרחינאה, שהוא ישב כמי לפני דרב כהנה, כך הוא אמר משמי דרבה. לעולם איתלה לרבי הנקללי. רבי כן סובר את הכללים שאמר הבחייה, והחיקה אמר לי, וכך אמר רבי ללוי. שבמקרה של אמו אנוסת אביו, בחד המשכחת לה, בתרתי לא כמשכחת לה. שהסיבה שהמשנה לא נקטה את אמו אנוסת אביו, כי לא ניתן לומר בה את הכלל שאמר הבחייה, שאסורה לזה מותרת לזה, ובמקביל גם לומר את הכלל לגבי אחותה כשהיא יבימתה שהיא מתייבמת. כי אין מצב שיהיו שתי אחיות נופלות להתייבם, ותהה זו אסורה לזה משום אמו, וכן אחותה על השני, ומצד שני אנחנו נאמר שהיא מותרת לשני. אלא מסביר רבה, רק חד המשכחת לה, רק אחד מהכללים מתקיים בדבר כזה, או שהאסורה לזה מותרת לזה, או שאחותה כשהיא הבימתה, שהיא חולצת או מתייבמת. הוא מפרט רבה את הדברים. אי יעקב שתי אחיות הנס, אז אחותה שהיא הבימתה משכחת לה. אבל האסורה לזה מותרת לזה לא משכחת לה. הוא מסביר רשי, אם יעקב הנס שתי אחיות, וילדה לו האחת מישהו בשם לוי, והשנייה ילדה לו מישהו בשם יהודה, ואז נשא ראובן את אנוסת אביו שהיא אמו של לוי, ושמעון נשא את אנוסת אביו שהיא אמו של יהודה. נסביר את הדברים באיור הבא מהתרץ צבי. ליעקב יש שני בנים, ראובן ושמעון. הוא הנס שתי אחיות, את רחל ואת לאה. ממעשה האונס האלה נולדו שני ילדים בהתאמה לוי ויהודה. ראובן ושמעון התחתנו עם אנוסות אביו, וכאשר ראובן ושמעון מתים בלא בנים, הרי נשותיהם, רחל ולאה שהם אחיות, נופלות שניהם לאיבום לפני לוי ויהודה. וכך מתקיים חלק מדברי רבחיה לגבי אחותה שהיא הבימתה. אבל החלק השני של המאמר לא מתקיים, שהרי גם רחל וגם לאה אסורות שניהם גם על לוי וגם על יהודה. או בגלל שהיא אמו של היבם, או בגלל שהיא אחות אמו של היבם. וזו הכוונה שהאסורה לזה מותרת לזה לא משכחת לה. שהכלל הזה לא מתקיים. מצד שני, והיא שתי נוכריות הנס, ולא שתי אחיות, אז הכלל של האסורה לזה מותרת לזה משכחת לה הוא כן מתקיים, אבל הכלל של אחותה שהיא הבימתה לא משכחת לה. שהרי במקרה שרחל ולאה הם לא אחיות, אז רחל אסורה על לוי משום שהיא אמו, אבל לאה נופלת לבניו לאיבום כי היא לא אחות אמו. ולחילופין, לאה אסורה ליהודה כי היא אמו, אבל רחל אינה אחות אמו ולכן היא מותרת לו לאיבום. וממילא לא ניתן להעמיד את דברי רבחיה על המקרה של אמו במשנה, כי הוא אמר שבמקרה של איבום של שתי אחיות מתקיימים שני הכללים. מביאה עכשיו גמרא העמדה שלישית בדברי רבי, שרב אשי אמר לעולם ליתלה לרבי הנקללי, שהוא לא סובר את הכללים שאמר רבחיה. ומצד שני, המשנה ודאי הוא בפלוגתא קמיירי. היא כן מביאה מקרים שנמצאים במחלוקת, ולא זו הסיבה שלא הביאו את המקרה של אמו אנוסת אביו. ואם כך, ומהי הסיבה שכמדומני שאין לו מוח בקודקודו דכאמר לי רבי ללוי? מסביר רב אשי שהכי כאמר לי. כך אמר רבי ללוי. מה הייתה מה לא דייקת מתניתין? שהרי אם היית מדקדק בלימוד שלך היית מגלה דמתניתין שיטת רבי יהודאי, והוא דאסר באנוסת אביו. ולכן לא ייתכן המקרה שאמו אנוסת אביו טיפול לפניהם בנה לייבום מאחיו ומאביו. וההוכחה שהמשנה היא בשיטת רבי יהודה דקטני במשניות בהמשך, שש עריות חמורות מאלו מפני שהן נשואות לאחרים. דהיינו, יש שש נשים שהן יותר חמורות מ-15 הנשים שהמשנה דיברה עליהן, שהן בכלל לא יכולות להתחתן עם אחיו מהאבא. ולכן צרותיהן מותרות, שהרי צרת ערווה אסורה רק במקרה של איבום. ומונה המשנה מי הם הנשים, אמו ואשת אביו ואחות אביו, ובהמשך מונה שנה המשנה עוד שלוש נשים, אחותו מאביו, אשת אחי אביו,
ואשת אחיו מאביו. ומדייק רבי, מהי התכוונה המשנה כשהיא דיברה על אמו, שהיא אחת מאותם שש עריות חמורות? אילי, מה אם נאמר שזה אמו שהיא נשואת אביו, היינו אשת אביו, שהיא מנויה בפני עצמה? אלא לאו, בהכרח צריך לומר שאמו הכוונה לאנוסת אביו. וקטני, ואומרת על זה המשנה, מפני שהם נשואות לאחרים, שזו הסיבה שצרותיהם מותרות, ונדייק לאחרים אין, דווקא לאחרים הם יכולות להיות נשואות, אבל לאחים מהאבא לא יכולות להיות נשואות. ולפי הדיוק הזה, מן שמעת לי דעית להי סברה, מי התנה שסובר את הסברה הזאת? רבי יהודה, דאסר באנוסת אביו. ואם כך, אמו שהיא אנוסת אביו לא יכולה להתחתן עם אף אחד מהאחים, אז משום אחי לא תעני לה. וזו הסיבה שלא ניתן למנות אותה במשנה, ובגלל שלוי לא דייק את הדברים, אמר רבי שכמדומה הוא שאין לו מוח בקודקודו. שואל על כך אמר לו רבינה לרב אשי, הרי לרבי יהודה נמי, גם לשיטתו משכחת לה, ניתן למצוא מקרה דאי עבר ונסיב, שאם עבר אחד האחים על הלב ונשא לאישה את הנוסת אביו, אז כן יכול להיות מצב כאשר הוא מת שהיא נופלת לאיבום לפני הבן שלה. ואם כך, צודק לוי כשהוא אמר שצריך למנות גם את אמו הנוסת אביו במשנה, עונה רב אשי לרבינה, דאי לא קטני, המשנה לא כותבת מקרה של אמו הנוסת אביו, שזה רק אם אדם עבר ונשא אישה שלא כדין. מקשה על כך אמר לרב אשי לרב כהנה, הרי גם בלא דאי נמי משכחת לה. ניתן לצייר מציאות שגם לא עבר זה המת בנישואיה על איסור לאו, ובכל אופן נוכל לצייר מציאות של אמא שנופלת לאיבום לפני הבן שלה. והוא מפרט את המקרה, כאשר יעקב אנס את כלתו והוליד ממנה בן, ומת ראובן בלא בנים ונפלה לה כמי ברה לפני הבן שלה, הרי אנחנו אומרים ומיגו דאי אסירה, ודאי שצרתה נמי אסירה. דהיינו, ליעקב יש בן בשם ראובן שהתחתן עם שתי נשים, פועה ושפרה. יעקב אנס את כלתו שפרה, ומההונס הזה נולד בן בשם לוי. כאשר ראובן מת ללא בנים, הרי נשותיו נופלות לאיבום לפני האח מאבא שלו, שזה לוי, והנה מצאנו מקרה שאמו אנוסת אביו נופלת לפניו לאיבום, והיא פותרת את פועה שהיא צרתה. אמר לי, עונה רב כהנה לרב אשי, באחותה דהתרה כמיירי, באחותה דהיסורה לא כמיירי. אמנם במקרה ששאלת שיעקב אנס את כלתו הוא עבר על דת, דהיינו עבר על איסור תורה, אבל לכן לא מדובר פה על נישואים שלא כדין. בכל זאת, המשנה עסקה רק בקשר אחים שהוא על דרך היתר, ולא בקשר של אחים שהוא על דרך של איסור. אז עד לפה ראינו שלושה הסברים למה רבי אמר ללוי כמדומה אני שאין לו מוח בקודקודו, ומסיים את הגמרא, ואף על פי כן שזו הייתה תגובתו של רבי לשאלתו של לוי, בכל זאת בדקה לוי במתניתין, והמילה בדקה הכוונה שהוא הגיע משניות, והוא כן הוסיף את המקרה של אמו הנוסת אביו במשניות שהוא הוציא. דתני לוי, שכך שנה לוי, אמו פעמים היא פותרת צרתה ופעמים אינה פותרת צרתה, והוא מפרט כיצד. אם הייתה אמו נשואת אביו וניסית לאחיו מאביו ומת, הרי זוהי אמו שאין פותרת צרתה, שהרי לא תופסים קידושי האח באשת האב, כי האיסור של העליו זה בקרת, ונראה בהמשך הגמרא שאין קידושים תופסים בחייבי קריטות לפי דברי הכל. ולכן, כשמת אותו אח רשע, הרי אמו לא נופלת לאיבום לפני בנה, כי היא לא מוגדרת כאשת אחיו, וממילא היא לא פותרת את צרתה. נסביר את הדברים על פי היורים באתרת צבי. יעקב התחתן עם שתי נשים, נעמי וחנאו, והתאמה נולדו לו שני בנים, ראובן ושמעון. כאשר יעקב מת, לקח שמעון את אלמנת אביו נעמי לאישה, ועוד אישה בשם רחל. אבל בגלל שנעמי, אלמנת אביו, נמצאת עליו באיסור קרת, הרי קידושיו לא חלים בה, ולכן כאשר שמעון מת, היא לא נחשבת כאחת מנשותיו שנופלת לאיבום לפני ראובן בנה, ולכן ראובן יכול לייבם את רחל, אשת אחיו שמעון. הפכנו דף, אבל אם הייתה אמו אנוסת אביו וניסית לאחיו מאביו ומת, אז זו אמו שפותרת צרתה, שהרי ברגע שהיא אנוסת אביו ולא נשואת אביו, אז קידושים תופסים בה, כי הם מה שנחשבים חי ולהבין. ובחייבי להבין קידושים תופסים אפילו לשיטת רבי יהודה, לכן כשמת האח שקידש אותה נמצאת צרתה, צרת ערווה, והיא פטורה מחליצה ואיבום. ונסביר שוב את הדברים בעזרת איור. ליעקב יש בן שנשוי למרים, יעקב אנס אישה בשם אסתר, ומזה נולד בן בשם ראובן. בהמשך שמעון מתחתן עם אנוסת אביו אסתר, שהיא אסורה עליו בלאו אבל הקידושים תופסים, ולכן כאשר שמעון מת, אסתר שהיא אשתו נופלת לאיבום לפני בנה ראובן, ובכך היא פותרת גם את מרים צרתה.
ומסיים לוי, ואף על פי ששנו חכמים במשנתנו רק 15 נשים, יש לנו להוסיף גם את האישה 16 כגון זו. דהיינו, את אמו הנוסת אביו. ושואל על כך אמר לו ריש לקיש לרבי יוחנן, שלפי שיטתו של לוי, דאמר דאי נמי קטני, שהמשנה שיטת רבי יהודה היא, ומנה לוי במשנה שלו גם את אמו הנוסת אביו, כי הוא אומר שהמשנה מדברת גם על מקרים של אם עבר האח ונשא אותה לאישה. אז אם כך, להתנאי הוא היה צריך לשנות עוד אישה, לגבי מקרה של החולץ לאבימתו וחזר וקידשה ומת בלא בנים. שכאשר הוא חזר וקידש אותה, הרי הקידושים תופסים בה, שהרי היא אינה עליו אלא בלאו, שכתוב אשר לא יבנה את בית אחי, ולמדו כיוון שלא בנה, שוב הוא באיסור שלא יבנה. אז כאשר הוא מת בלא בנים ויש לו אישה אחרת, ניתן לומר, דמיגו דאי אסורה, צרתה נמי אסירה, שהרי היא אסורה לאחים, לפי שיטת ריש לקיש שהגמרא תפרט בהמשך, שהאחים של החולץ חייבים על החלוצה קראת. אז כמו שהיא אסורה עליהם, גם צרתה צריכה להיות אסורה עליהם. ומדוע לוי לא הכניס גם את המקרה הזה? אמר לי, עונה רבי יוחנן לריש לקיש, לפי שאינה בצרה צרה, כי לא ניתן להעמיד בה את המקרה שהלכה צרתה וניסית לאחד מן האחים, שהרי אמרנו שלפי שיטת ריש לקיש היא אסורה על כל האחים, מה שאין כן המקרים שעליהם דיברה המשנה, שמדובר שהיא אסורה על אחד מהאחים באיסור ערווה, אבל השאר האחים היא מותרת, ולכן ניתן לומר הלכה צרתה וניסית לאחיו השני, מה שאין כן במקרה הזה שכל האחים אסורים עליה, בדיוק באותו אופן שהם אסורים על היבמה שחלצו לה. נסביר את הדברים לפי האיור הבא. ישנם ארבעה אחים שהתחתנו עם שלוש, אשר מת אחד מהאחים ועשה אחד מאחיו חליצה באלמנתו, אבל אחר כך הוא קידש אותה לאישה, והקידושים תופסים שהרי זה איסור לאו. אבל במקרה כזה צרתה לא נופלת לפני שאר האחים, בגלל שברגע שחלצו לאישה הראשונה, הרי גם היא וגם צרתה אסורות על שאר האחים. שואלת הגמרא, ולי מלי, למה רבי יוחנן לא אמר לריש לקיש, חייבי לבן היא וחייבי לבן בני חליצה ואיבומנין הוא? שהרי רבי יוחנן חולק על ריש לקיש, ונראה שהוא אומר בהמשך, שבין שאר האחים, בין החולץ, הם לא חייבים על החלוצה עונש של קראת, וגם לא על הצרה. אלא הם רק חייבי לבן כלפי החלוצה שחזרה ונפלה לפניהם, ולכן אין מה לשנות את זה במשנה, שהרי הם בני חליצה ואיבום. מתרצת הגמרא שרבי יוחנן לדבריו כאמר לי. דהיינו, הוא עונה לריש לקיש לפי שיטתו של ריש לקיש. וכביכול כך הוא אמר לו, לדידי, לשיטתי, אני רבי יוחנן, חייבי לבין הם וחייבי לבין בני חליצה ואיבום נינו. ולכן היא בעצם זקוקה להתייבם, וממילא האיסור לא פותר אותה מהחליצה, לכן לוי לא מנע אותה במשנה שלו. אלא לדידך, לפי שיטתך ריש לקיש, הרי חייבי קריטות נינו, ולכן הם לא בני חליצה ואיבום, אז הסיבה של לוי לא שנה אותם לפי שיטתך במשנה שלו, לפי שאינן בצרה צרה כפי שהסברנו. ומביאה הגמרא איתמר, המחלוקת בין ריש לקיש לרבי יוחנן שהזכרנו, החולץ לאבימתו וחזר וקידשה. אמר ריש לקיש, הוא דהיינו מי שחזר וקידש אותה אין חייב על החלוצה כרת, והאחים כן חייבים על החלוצה כרת. אבל על הצרה, בין הוא ובין האחים חייבים על הצרה כרת. ורבי יוחנן לעומת זאת אמר, בין הוא ובין האחים אינם חייבים לא על החלוצה כרת ולא על הצרה כרת. הוא מבאר את עכשיו הגמרא את הטעמים של ריש לקיש ורבי יוחנן. מה הטעם הדה ריש לקיש? מה המקור לדבריו? אמר קרא, שכתוב בפסוק, אשר לא יבנה. ומזה דורשים שכיוון שלא בנה, שוב לא יבנה, שהרי הוא חלץ ולא ייבם אותה. אבל רק איהו הוא דקאי בלא יבנה, רק הוא, זה שייבם, יש עליו את האיסור של הלאו לא יבנה, מה שאין כן, אבל אחיו כדקאי מקיימי, שעליהם נשאר האיסור של אשת אח. אבל רק ועלה דידה הוא דקאי בלא יבנה, רק לפיה יש לו רק איסור לאו שלא יבנה, הצרה כדקאי מקיימי, מה שאין כן לגבי הצרה שלה, שנשארת כלפי כל האחים, באותו הסטטוס של אשת אח. ורבי יוחנן, מה הוא סובר? מי איקה מידי? האם קיימת מציאות כזאת? דמי איקרה, אי בי היי חליץ ואי בי היי חליץ. שאם רוצה זה חולץ ואם רוצה זה חולץ. דהיינו, כל אחד מהאחים יכול לחלוץ. ואותו אחד שיחלוץ, ואי בי להי חליץ ואי בי להי חליץ. או שהוא יחלוץ לזאת או שהוא יחלוץ לזאת. זאת אומרת שכל אחד מהאחים וכל אחת מהנשים יכולות לעבור או ייבום או חליצה. והשתה, קאי עלה בקרת? ועכשיו, משום שחלץ אחד מהאחים לאחת מהנשים, אנחנו נאמר שהיחס שלו אל צרתה זה בקרת? וכן היחס של שאר אחיו לכל הנשים בקרת? הרי לפני החליצה אמרנו שכל אחד מהאחים יכול לחלוץ או לייבם לכל אחת מהנשים. אלא אומר רבי יוחנן, אי הוא שליחות הדאחים כעביד,
אותו אח שעושה את החליצה הוא בעצם שליח של האחים, איהי, והאישה שעוברת את החליצה, שליחות הדצרה כעבדה. היא עושה את החליצה כשליחה של כל הצרות שלה. ולכן, כמו שמי שחלץ נמצא באיסור שלא יבנה, דהיינו איסור לה ולא איסור קראת, אותו דבר לגבי צרתה, קיים איסור שלא יבנה, שזה רק איסור לה ולא איסור קראת, ואותו דבר האחים על שתי אנשים. מקשה איתיבי רבי יוחנן לריש לקיש, שאומרת הברייתא, החולץ לאבינתו וחזר וקידשה ומת, הרי היא צריכה חליצה מן האחים. אז בישלמה לדידי, לך לשיטתי אומר רבי יוחנן דאמינה, שאני אומר, חייבי להבינין הוא, שיש להם רק את האיסור שלא יבנה ולא איסור קראת. היינו, וזו הסיבה, דצריכה חליצה מן האחים. כי הקידושים תופסים בה, וממילה היא נופלת לפני האחים לאיבום. אלא לדידך, אבל אתה ריש לקיש לשיטתך, המה היא צריכה חליצה? שאפילו שאותו אח שחזר וקידש אותה אחרי החליצה, הרי לגביו אין איסור קראת, לכן הקידושים תופסים. אבל כשהוא מת, הרי היא צריכה להיפטר מהחליצה. שהרי לגבי האחים, לפי שיטת ריש לקיש, היא אסורה להם משום ערווה, וזה איסור קראת. עונה לו ריש לקיש כמו יהודי טוב בשאלה הפוכה. ולטעמך ולשיטתך רבי יוחנן, אי מסייפה, תראה מה כתוב בסייפה של הברייתא, שאם עמד אחד מן האחים וקידשה, אין לה עליו כלום. דהיינו, לא קידש אותה לאישה אותו אח שחלץ, אלא אח אחר מן האחים. אז אין לה כלום, כלומר אין קידושים תופסים לו בה, ואינה צריכה ממנו גט. והסיבה, כי אין קידושים תופסים בחייבי קריטות, וזה מתאים לשיטתי אומר ריש לקיש. אבל, ואי חייבי לן הבנינו, אם יחס האיסור ביניהם הוא כשיטתך רבי יוחנן, דהיינו רק בלא יבנה שזה חיוב לב, אז אם כך, עמי אין לה עליו כלום, הרי הקידושים כן תופסים והיא כן צריכה גט. נעל כך אמר רב ששת, הסייפה של הברייתא, אתה אני הולכת לשיטתו של רבי עקיבא, דאמר אין קידושים תופסים בחי ולהבין. וזו הסיבה שאין לה עליו כלום והיא לא צריכה אפילו גט. זאת אומרת שהסייפה הולכת לשיטת רבי עקיבא, אבל הרישה הולכת לשיטת חכמים, שהרי ברישה אמרנו שהוא חזר וקידשה והיא כן צריכה חליצה מן האחים. וזה מתאים לשיטת חכמים שחלקו על רבי עקיבא, שקידושים תופסים גם בחי ולהבין. מקשה הגמרא על התשובה של רב ששת, וליתני לדברי רבי עקיבא אין לה עליו כלום. דהיינו, מדוע הברייתא הייתה צריכה להביא מקרה שני? הרי יכלה להגיד החולץ לאבינתו, חזר וקידשה ומת, צריכה חליצה מן האחים, ולסיים שלדברי רבי עקיבא אין לה עליו כלום. ובשביל מה היא הביאה את המקרה הנוסף של עמד אחד מן האחים וקידשה שאין לה עליו כלום? ואכן מסיים את הגמרא קשיא ודוחה את תירוצו של רב ששת. עד לכאן דף י'.